כולכם שמעתם בוודאי על קפטן הוק האכזר, ג'ק ספארו הרמומי, לונג ג'ון סילבר הפיראט היום, וקפטן מורגן שודד הים הנועז. אבל על יעקב קוריאל ושמואל פלאצ'ה ידעתם? כן, גם יהודים יכולים להיות פיראטים. כל מה שהם צריכים זה רטייה על העין, דוקי על הכתף, רגל מעץ. פיראטים יהודים, סיפור אמיתי או התחלה של בדיחה? מה ליהודי הגולה שסבלו מפרעות ורדיפות ולשודדי ים נועזים ואלימים? התשובה נמצאת במילה אחת. נקמה! נקמה! הסיפור של הפיראטים היהודים מתחיל בגירוש ספרד. שנים לפני שהפכה יעד לבילויים, כדורגל ושופינג, הייתה ספרד העמלק התורן בהיסטוריה היהודית. ב-1492 המלך פרננדו השני העמיד את היהודים בפני בחירה. תתנצרו, או שתעלו על ספינה. עשרות האלפים שבחרו להתנצר, גם אם למראית עין בלבד, לא זכו ללגיטימציה של עקיבו. הם נחשדו ככופרים, כמתחזים, ועברו חקירות ועינויי אינקוויזיציה. חלקם הפוצעו להורג. השאר, בין 100 ל-200 אלף שהחליטו לברוח, נאלצו לעזוב בהתראה קצרה, כשהם מותירים מאחור את מרבית רכושם, כדי להתחיל מאפס במקום חדש. יבשה! אני לא רואה כלום! לא רק ליהודים היה חשבון פתוח עם ספרד, גם המוסלמים גורשו משם באכזריות ולא התכוונו לשתוק. הנקמה התבשלה על אש קטנה והגיעה אחרי כמה דורות כשצאצאי המגורשים הקימו יחידות של פיראטים שתקפו את ספינות הממלכה הספרדית. היו שם פיראטים מוסלמים, אנגלים, צרפתים, הולנדים, וכן, גם יהודים. אחת הדמויות הבולטות היה דון שמואל פלאג'ה מפס שבמרוקו. רב קהילה, דיפלומט, שגריר מלך מרוקו בהולנד וכמובן שודד ים. מספרים שבספינה שלו היה בית כנסת זעיר וטבח יהודי שהקפיד על כשרות, שהוא תרם לצדקה והקפיד על קלה כחמורה, חוץ מדבר אחד. כשהיו מבקשים ממנו להסיר את החרב בטרם ייכנס לבית הכנסת, היה אומר, לא תרד חרבי ממותני עד שלא ינקום במלך ומלכת ספרד על כל מה שעשו לאחי היהודים. איפה עוד היו פיראטים יהודים? בג'מייקה. יהודים עזי נפש כמו משה כהן הנדריק ויעקב קוריאל שדדו את אוניות השכר הספרדיות שהעזו לעבור באזור הים הקריבי ונתנו לספינות שמות מעוררי אימה, כמו שמואל הנביא, אסתר המלכה ומגן אברהם. כך נהנו שודדי הקריבים היהודים מהכנסה לא רעה, חיים מלאי הרפתקאות ונקמה במי שגירש את אבותיהם באכזריות. אז מה למדנו מהסיפור? שיהודי יכול לעשות קריירה יפה בעוד כמה תחומים. לא חייבים להיות רופא או מהנדס, אפשר להתפרנס יפה גם בעסקי הנקמה. ובמקום להיות כלואים באיזה קיוביקל במשרד, אפשר לעשות רילוקיישן למקום אקזוטי. כל עוד מקפידים להימרח פעמיים ביום, כן? תתקשרו רק לאמא להגיד שאתם בסדר. בסדר?